יאללה, טוב, אנחנו בתיקונים חדשים. תיקון התמניסר, תיקון 18 לפסקה, והרעיה מהמנה, כי בבית מדרשו של הרמח"ל הגיע הרועה הנאמן, נשמתו של משה רבנו, שכמו שמופיעה בזוהר, בכל מקום שכתוב רעיה מהמנה. והרעיה מהמנה עתה, והנה מגיע רעיה מהמנה. פתח ואמר, פותח ואומר, ריבי ריבי, הוא פונה לרמח"ל בשון ריבי, ודאי חמישה חומשי תורה מסתרא דהעילאה, בוודאי שחמישה חומשי תורה הם מהעילאה, מהה הראשונה של שם הוויה. לא ידעתם? תדעו. הרמח"ל קיבל משה רבנו. זה שיש חמישה חומשי תורה זה בגלל הראשונה של שם הוויה. שיטה סדרי משנה מסתרא דו', שישה סדרה משנה זה וו של שם השם. גמרה מסיטרה דהתתה, זה הגמרה מההה האחרונה, שהיא בחינת מלכות, בחינת גמר מעשה. לא במקרה זה הגמרה, לא במקרה הגמרה והמלכות קשורים ביחד. מלכות תורה שבעל פה קרן עלה, ועיקר התורה שבעל פה בגדול. אז יש לנו פה סטרוקטורה, מבנה. היי וו וכה. היי ראשונה, חמישה ראשי תורה. וו, שישה סדרי משנה. היי אחרונה, גמרא. באיזשהו מקום אני צריך להגיד, ואין יותר מזה. אין יותר מזה בעולם. וככה זה, וככה זה, ככה זה צריך להיות, ככה זה היה, ככה זה תוכנן, ככה זה. מובן שזה ככה. מה, אבל יש יותר, כאילו, יש את היוד. מה, אז מה עם היוד? יוד? שימו לב. היא תורה חדשה. דית מרבה, בפסוק המפורסם הזה בישעיהו, כי תורה חדשה מאיתי תצא. ודה תורה דאצילות. זו התורה של האצילות. כלומר, עולם האצילות, לכאורה חמישה שכונות תורה זה יוצא בבריאה, ואז יצירה, ואז עשייה. צריך להיזהר ולדייק אולי ביותר מזה, אבל אם זה כנגד קרב קי, אז זה. והצילות זה יוד. ודעת תורה דהצילות דקיימת בצירופי רזין אילאין דאילאין, שעומדת בצירופי סודות עליונים דעליונים. עליונים של עליונים. כאילו, יש איזו בחינה של התורה שכנראה אנחנו בכלל לא תופסים אותה כרגע. ודה חדשה, וזו חדשה, דה התחדשה תדיר, יש פה גם איזה עניין של התחדשות מידית. מדהים. מההוא דה התמרבה, המחדש בטובו בכל יום תמיד. מאותו אחד שנאמר בו המחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. נזכר עכשיו בצדקת הצדיק של רבי צדוק, שיש לו איזה תורה שלמה על הקטע הזה. שהמחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, זה בעצם על ידי חידושי תורה, וזה חידושי תורה שמתחדשים מדי יום. והנה חינם, הם מקיימים את מעשה בראשית כל פעם מחדש. דה נהורין מתחדשים תדיר, שהרי המאורות מתחדשים באופן רציף, תדיר, ותמידי, ובגיני יתמר, כתוב בו, וגיני, צריך אתה נחשב ה' בסוף, וגיני, נראה לי ככה, כן, וגיני יתמר, לעולם יהיו דברי תורה חדש, בעיניך כחדשים. מפה זה בא, זה הדבר הזה. אבל מה זה אומר? אז זה אומר שלמרות שאמרנו שזה משהו שאין לנו תפיסה בו, אבל יש לנו כנראה כן איזשהו תפיסה בו, כי אחרת לא היו אומרים לנו את הדבר הזה שלעולם יהיו דברי תורה בעיניך כחדשים. זאת אומרת, זה כאילו המבוע, המקור, המעיין להתחדשות של דברי תורה. וכאילו, אני חושב שגם אנחנו בתורה שמתחת, כי אנחנו לא יכולים להשיג שם את המהות של ההתחדשות, אבל ההתחדשות כן מגיעה. כל פעם שיש חידוש תורה זה משם כאילו. אנחנו פשוט לא רואים את המקור של זה. מדהים.
אבל את התא, מה שהוא היה, הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש. אבל למטה, אז זה יוצא מה... ובאמת לכן חמשה חמשי תורה, כמו שהם לפנינו, הם קבועים, חס וחלילה לשנות השורות. אבל למטה, מה שהיה הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש. על זה נאמר הפסוק. דהא מאי דהתעביד, התגלגל בצירופוי ונפיק לטאטא. שהרי מה שנעשה, מתגלגל בצירופיו ויוצא למטה. והי עילאה חדשה ממש. היא סתימה יוד ודאי. אבל זו ההיא שלמעלה, התורה העילאה, היא חדשה ממש. היא סתימה יוד ודאי. היא סתומה, כלומר, בלתי נתפסת. יוד ודאי, באמת בקטע הזה של יוד, הרי היא קפוצה, היא נקודה, היא לא פתוחה, היא סגורה, היא סתומה. ולה התגליאת אלא לזימנה דעת, והיא לא מתגלה אלא לעתיד לבוא. נכתיב, עוד פסוק בישעיהו, כי מלאה הארץ דעה את השם, דע שמה שלי מיוד כבבקה. ובשאר זימנה לא הווה להו השגה אלא בכבבקה. בשאר הזמנים לא היה להם, לכל הבריאות מן הסתם, השגה אלא בכבבקה. זה צריך לדעת, אנחנו עכשיו נמצאים בבחינה שיש לנו רק השגה בכבבקה, שזה במקרה המילה הווה. עכשיו זה הווה. אבל... לא, באמת להוסיף את היוד אסור לנו להגיד את המילה הזאת. הווה מותר לנו, אבל להוסיף את היוד אסור לנו. זה יפה. אבל בהוא זימנה, כי זה שייך לעתיד לבוא, אבל בהוא זימנה באותו הזמן של העתיד לבוא, דעה את יוד כבבקה. כמה הם לים מכסים. אני חושב שזה הדגש פה. על הארץ דעה את השם, דעה את יוד כבבקה. זאת אומרת, במלואו, לא רק את הכבבקה. כמים לים מכסים, דה רזה דה תורה חדשה דה יתמר. זה סוד התורה החדשה שנאמר. ורזה דה כל הנחלים הולכים אל הים. הוא מחבר פה עכשיו את הדבר הזה, את הפסוק הזה בקוהלת, הפסוק של כמים לים מכסים. דה חדתותה השתקחת דיר. מעניין. למרות שכל הנחלים הולכים אל הים, לכאורה נראה פה שזה המקור. שהרי חידושי, התחדשות נמצאת תמיד, ככה אומר. וכמה דנחית מלעילה, הכי נגיד לטאטא. וכמה שיוצא יוצא מלמעלה, כך זורם, נוזל למטה. דכתיב והים איננו מלא. לא, אז זה בסדר, הכיוון הוא בסדר. לכאורה, השפע יורד מלמעלה, למטה. אז כאילו נראה לי שהים זה יותר אנחנו, אבל אולי, אבל זהו, שהוא לא מתמלא. יפה. ולכן יש התחדשות בעצם. זה, בגלל שלמטה לא מתמלא, אז זה אומר שגם למעלה יכול להמשיך לזרום. וחייב להמשיך לזרום, וחייב להתחדש למעלה. בגין כן, חדשה השתכחת תדיר. לכן, חדשה נמצאת, בתורה החדשה, כן? נמצאת תמיד, נכתיב אל המקום שהנחלים הולכים, אל המקום שהנחלים הולכים, לא יודע, וכולי, לא יודע, זה כנראה המשך הפסוק שם בקוהלת. כל הנחלים הולכים לים, והים איננו מלא, אל מקום שהנחלים הולכים, לא יודע. מה המשך שם? זהו, אז... אותם, פתאום עושה לנו סדר בראש פתאום על, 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 על דברים כשאנחנו כל כך בשגרה, אבל פתאום הם מאירים תרתי משמע באור השם. זה מדהים, זה טוב.